אהבה אמיתית שאינה תלויה בדברים חיצוניים כלשהם. אחרי שתאהב את עצמך באמת, תבין מהי אהבה עצמית אמיתית ותהיה מסוגל לאהוב גם את זולתך באמת. זאת אומרת, דבר ראשון, אתה צריך לאהוב את עצמך בלי סיבה. איך תאהב את עצמך בלי סיבה? על ידי שתבין שהכל אחד. ועל ידי שתבין שהכל אחד, על ידי זה, שזה אומר, מה פירוש הכל אחד? שכל הדברים הרעים שלך הם טובים. לא רק שהם טובים, הם מושלמים. יותר טובים, הדבר הטוב ביותר שהיה אי פעם. הדברים הכי רעים שלך הם הדברים הכי טובים שהיו אי פעם ושיכולים להיות אי פעם. למה? כי המציאות שלנו היא מושלמת. אין דבר כזה רע. הכל אחד מוחלט. ואפשר גם לעשות את זה הפוך, להגיד שהכל זה רע, ואז אתה גם תאהב את עצמך, אבל זה כבר סיפור אחר. בכל מקרה, שלב ראשון תאהב את עצמך בלי סיבה. שלב שני, אחרי שתאהב את עצמך באמת, אז באמת בלי סיבה, אז אתה תבין בכלל מה זה נקרא לאהוב בלי סיבה, ואז אתה גם תאהב את חברך בלי סיבה. ואז בשלב השלישי, עליך לגרום בזולתך לאהוב את עצמו באמת מאותן הסיבות שבגללן אתה אוהב אותו אהבה אמיתית. זאת אומרת, רק אחרי שתאהב מישהו בלי סיבה, רק אז תוכל לנסות לגרום לו לאהוב את עצמו מאותה חוסר סיבה שאתה אוהב אותו. זאת אומרת, קודם כל תאהב את עצמך בלי סיבה, אחר כך תאהב אותו בלי סיבה, עכשיו תגרום לו לאהוב את עצמו מאותה חוסר סיבה שאתה אוהב אותו. במקום להגיד מאותה סיבה, מאותה חוסר סיבה, כמו שאתה אוהב את זולתך בלי סיבה, עכשיו תגרום לו לאהוב את עצמו בלי סיבה. זה הרעיון. אם אתה לא מסוגל לאהוב מישהו בלי סיבה, אם אתה לא מסוגל לאהוב את עצמך בלי סיבה, לא תהיה מסוגל לאהוב מישהו אחר בלי סיבה. ואם אתה לא מסוגל לאהוב מישהו אחר בלי סיבה, איך תגרום לו לאהוב את עצמו בלי סיבה? אין אפשרות. אתה חייב לאהוב את עצמך בלי סיבה, אחר כך תאהב מישהו אחר בלי סיבה, ואחר כך דיינו תאהב אותו ללא תנאי, ואחר כך, אחרי שאתה אוהב את עצמך ללא תנאי, ויודע מה זה לאהוב ללא תנאי, ואוהב את חברך ללא תנאי, עכשיו תשכנע גם אותו לאהוב את עצמו ללא תנאי. בעצם תעביר לו את השכל שבו אתה אוהב אותו, כי אתה אוהב אותו בלי תנאי. עכשיו אתה צריך להעביר לו את השכל, לגרום לו שיהיה לו את אותו שכל שבאמצעותו אוהב את עצמו בלי תנאי. פירוש, כאשר אתה אוהב מישהו באמת ולא בגלל סיבות חיצוניות כלשהן, הרי שאתה אוהב אותו, בגלל שאתה מסתכל על הפנימיות שלו ולא על החיצוניות שלו. עליך לנסות מה זה הפנימיות שלו ולא על החיצוניות שלו. הפנימיות שלו פירושו האחדות של המציאות. מסתכל על הפנימיות שלו ולא על החיצוניות, איך אתה יכול לאהוב מישהו בלי סיבה? על ידי שאתה מסתכל על הפנימיות. הפנימיות פירושו על ידי שאתה מבין את האמת שזה אחד עם הכל. אם זה אחד עם הכל, אתה אוהב אותו בלי סיבה. זה נקרא הפנימיות שלו. עליך לנסות, או לצורך העניין, הפנימיות שלו, הכוונה, אלוהים שנמצא בתוכו. מה זאת אומרת אלוהים? אלוהים, הכוונה, מה שנמצא לפני הגדרת הטוב והרע. זה הכוונה. ואם זה לפני הגדרת הטוב והרע, ברור שאתה אוהב אותו. אם אתה רואה את הפנימיות שבחברך, אתה רואה בתוכו את ההשתקפות של מה שהיה לפני כל מה שהיה. אם אתה רואה בתוכו את ההשתקפות של החוסר הנפרדות בין הטוב לרע, ברור שאתה אוהב אותו, כי אי אפשר לא לאהוב את מה שאין בו טוב ורע, כי זה הכל אחד. למרות שבצד האמת, כבן אדם מסתכל על הפנימיות של חברו והוא רואה בתוך חברו, הוא רואה את מה שהיה לפני כל מה שהיה, את מי בעצם הוא אוהב, הוא אוהב את עצמו בכלל, שזה בסדר גמור. כי בנקודה שבה אנחנו נמצאים לפני שהיה את הצמצום, לפני כל מה שהיה בעצם, כשאתה מסתכל על חברך, אתה בעצם מסתכל על ביטוי שלך. כי יש שורש אחד שהוא מתבטא בהרבה ביטויים. ואחד הביטויים זה החבר שלך. ובעצם כשאתה מסתכל על החבר שלך, את מי בעצם אתה אוהב? אתה אוהב את עצמך. את עצמך האמיתי. כשאתה מסתכל על עצמך, אתה אמור לאהוב את עצמך האמיתי. וכאשר אתה מסתכל על חברך, אתה אמור לאהוב את עצמך האמיתי. יש בזה עניין עמוק. בעצם הבן אדם אמור להסתכל אל תוכו ולראות בתוכו את ההשתקפות של המציאות, לראות את ההשתקפות של אלוהים לצורך העניין, של הראשון. ואם אתה רואה את הראשון, רק אז אתה בעצם יכול לאהוב את עצמך בלי סיבה. ואז אתה גם כן יכול להסתכל לתוך חברך ולאהוב אותו, בגלל שזה מחובר לשורש, בגלל שאתה בעצם אוהב אותו באהבה עצמית. אתה אוהב את חברך באהבה עצמית, כי אתה בעצם אוהב את מישהו באמת. ומי חברך באמת? חברך באמת זה בכלל ביטוי שלך, ביטוי של אלוהים שהוא בכלל אתה. כי מי שאתה באמת בשורש זה בכלל אלוהים. עליך לנסות לגרום גם זולתך לאהוב את עצמו באמת, על ידי זה שתגרום גם לו להסתכל על הפנימיות של עצמו, עד שגם הוא יאהב את עצמו באהבה שלא תלויה בסיבות חיצוניות. זאת אומרת, אחרי שתאהב את עצמך מהסיבה האמיתית, והסיבה האמיתית היא שאתה השורש של המציאות, מי שיסתכל מספיק אל תוכו בסופו של דבר יבין שהוא בכבודו ובעצמו השורש של המציאות, ואז ממילא לא שייך טוב ורע, כי אתה מחליט מה זה טוב ומה זה רע בשורש בכלל, אתה בכלל עושה את הכל, אתה מחליט את הכל, וממילא לא שייך שלא תאהב את עצמך, כי אין שום שיפוטיות, כי אתה השופט, אתה מחליט את השיפוט, אתה ממציא את השיפוטיות.
אחר כך אתה יכול לגרום גם לאדם אחר להסתכל על הפנימיות של עצמו עד שגם הוא יאהב את עצמו. תן את השכל הזה לחברך והוא יאהב אותך באמת. וככל שאתה באמת אוהב מישהו אחר בלי תנאים, כך גם תת המודע שלו קולט את המסר הזה ומפנים את המסר הזה לתוכו. ואם תצליח לגרום לזולתך לאהוב את עצמו באמת, בגלל הפנימיות שלו ולא בגלל החיצוניות שלו, הדבר הזה יגרום לו לאהוב גם אותך באמת, משום שאתה יוצר אצלו תחושה טוב אמיתית שלא תלויה בסיבות רציונות כלשהן, זאת אומרת, ככל שאתה אוהב מישהו יותר באמת מבפנים, בלי תלות בשום דבר חיצוני, ככה בעצם התת מודע של האדם השני קולט את זה וגורם, ואוהב את עצמו יותר באמת, ואז ממילא הוא גם יאהב אותך יותר. וכמובן שיש גם את הצמצום. ברמה הפרקטית, ככל שאתה אוהב מישהו יותר בגלל מישהו ופחות בגלל החיצוניות שלו, ככה בעצם אתה אוהב אותו יותר באמת, במחרות, כי באמת אמיתי זה רק אם זה מוכן מוחלט עד הסוף, שזה ללא שום תנאי, שאתה אוהב אותו בגלל השורש שלו, בגלל שאתה אהבה אמיתית לחברך, פירושו לאהוב את חברך בגלל שאתה אוהב אותה השתקפות שלך. אם כאשר אתה מדבר עם מישהו, אתה יודע שאתה בעצם מדבר עם עצמך, ממש, כמו יד שמאל שמדברת עם יד ימין, ויודעת שמצד אמת זה גוף אחד. זה נקרא אהבה עצמית, שאוהבת את יד שמאל, יד שמאל אוהבת את יד ימין. ויד ימין אוהבת את יד שמאל, כי זה בכלל גוף אחד. זה נקרא אהבה עצמית, שאתה בעצם אוהב את עצמך. את אוהבת חברך באהבה עצמית. אבל אף על פי כן בצמצומים, אתה, ככל שאתה אוהב מישהו יותר בפנימיות שלו, ככה הוא יאהב את עצמו יותר בפנימיות שלו. אהבה יוצרת אהבה. אהוב את עצמך ואת זולתך, והוא יאהב גם אותך. אם אתה אוהב את החיצוניות, יופי, כסף, וכיוצא בזה של זולתך, הרי שהוא בתוכו לא מרגיש שבאמת אוהבים אותו, ולכן הוא לא אוהב בחזרה. אם תאהב את חברך באמת, הוא ירגיש את זה בתוכו, וממילא גם הוא יאהב אותך. למה נגיד לדוגמה בחורות מנסות להיות יותר יפות? למה נגיד גברים מנסים להחצין את מה ש... את, נגיד את הכסף שלהם, את ההצלחה שלהם, כי הם מומללים. הם רוצים שאוהבו אותם. שברגע שאתה אוהב אותם בגלל מה שיש להם, לכאורה הם מרגישים יותר טוב, כי זה מה שהם רצו, הם רצו שאוהבו אותם בגלל מה שיש להם. אבל מצד האמת זה גורם להם להרגיש רע, כי מצד האמת כל אחד רוצה לאהוב את עצמו באמת ולא בגלל סיבות. ולכן אם אתה מחמיא למישהי או מחמיאה למישהו על כמה שהוא, על משהו מוצלח וכו' וכו', אתה מצד האמת, למרות שזה נחמד מאוד, אבל אף על פי כן בתוך תוכו האדם אומלל, כי הוא לא באמת אוהב את עצמו, ולכן זה לא מספיק חזק כדי לגרום לא לאהוב אותך, כי אתה עדיין לא גורם לה להרגיש טוב אמיתי. לסיכום, אהוב את עצמך, שלב ראשון תאהוב את עצמך באמת. אהוב את זולתך, גרום לזולתך לאהוב את עצמו כפי מה שאתה אוהב אותו, וככל שתצליח לעשות זה טוב יותר, כך הוא אוהב את עצמו טוב יותר וגם אותך, בתור זה שגורם לאהוב את עצמו טוב יותר. ועוד באותו עניין, אם מישהו מעניק לך מעצמו משהו ואתה דוחה את זה, אתה בעצם פוגע בו וגורם לו לא לאהוב את עצמו ולא להרגיש טוב עם עצמו, וממילא הוא גם לא אוהב אותך. ולהפך, אם מישהו מעניק לך משהו ואתה מעריך את זה, זה גורם לאהוב את עצמו יותר ולהרגיש עם עצמו טוב יותר, ועל ידי זה הוא יאהב אותך יותר, משום שאתה גורם לו להרגיש טוב עם עצמו, להרגיש עם עצמו טוב יותר. פה הוספתי בעצם עוד נקודה, והיא שכאשר מישהו נותן לך משהו, אם מישהו מעניק לך משהו ואתה מסרב, אתה בעצם גורם לו לא לאהוב אותך. למה? כשמישהו בא להעניק לך, הוא בעצם רוצה לתת מעצמו לך. אם אתה דוחה את מה שהוא רצה לתת לך, אתה בעצם דוחה אותו. ואז בעצם אתה בתת מודע שלו גורם לו לא לאהוב את עצמו. לעומת זאת, אם מישהו, ואז במילה הוא לא אהב אותך, כי אתה גורם לו להרגיש רע, כי אתה גורם לו לא לאהוב את עצמו. ואם מישהו נותן לך משהו ואתה מקבל את זה בסבר פנים יפות, אתה בעצם משדר לו שאתה אוהב אותו. ואז ממילא זה גורם לו, כי אתה אוהב את מה שהוא נתן לך, אז אתה בעצם אוהב אותו. אתה אוהב את החלק ממנו, שהיה קודם שלו ועכשיו זה שלך. אתה בעצם אוהב אותו, ואז ממילא אתה גורם לו לאהוב את עצמו טוב יותר, ואז ממילא הוא גם יאהב אותך טוב יותר. אבל בסיכומו של דבר, בשורה התחתונה, בן אדם צריך לאהוב את עצמו באהבה אמיתית שאינה תלויה בדבר, ואחר כך לאהוב את חברו באהבה עצמית שאינה תלויה בדבר, שזה בעצם כן תלוי בדבר. אתה אוהב אותו כי הוא אחד איתך, ועל ידי שאתה חווה מולו אהבה אמיתית, על ידי זה אתה יכול לגרום לו לאהוב את עצמו באמת, ואז ממילא הוא גם יאהב אותך, ושיהיה לכולם המשך יום אהבה אמיתית באמת. תודה.